will be our last announcement. Okay. Please take a look. Okay, מה אתם תכננתם לי היום, נינטנדו? אני יודע שתמיד הם מנסים איכשהו לסיים בבום. Okay. Onward and upward. מה זה? נו, מריו? משחק מריו חדש? נו, סופר מריו בולס? האמת שהטקסטור נהיה מדהים! וואו! כאילו זה סגנון חדש, אבל ממש, וואו! היו! מריו ספיד ראנינג. אוקיי, מה זה עושה? מה זה הפלאור הזה? זה כאילו כאוס? פלאור? מה? הם כאילו איזה שלוש משחקים של מריו היום, ועכשיו עוד אחד? לא שאני מתכונן, כן? אופ? מה קרה למריו שם? בואו! כזה אופ? אופ? מה? הולו! קרה לי. וונדר סיד. סופר מריו ברוז וונדר. אוקיי. האמת שהיום הם ממש ממש יפה. היי דייזי, נייס. אוי, זה באמת מזכיר לי קצת מ-3D World. אוקיי. מה זה היה שם? אומייגאד, זה אשכרה רקטת אותה פעם, לא בולט ביל. וונדרפול! מה זה הטוד הזה? מה זה היה הטוד הזה שם? זה לא טוד, זה משהו אחר! זה... מי טוד? אוקיי, זה לא כזה רחוק האמת. אוקיי, עוד משהו? מריו אדיט, מריו פיל, מה? סופר מריו ברודרס. מי חשב על זה בכלל? מה?